אשל הנשיא, אני רוצה לאחל לכם קודם כל חג פורים שמח, אני אוהב אתכם. קומונה 15, אתם פאקינג אימפריה. שתהיה לכם אחלה של חג, ושיהיה לכם אחלה של פורים, ותביאו בתחבוסות המקוריות ביותר. אוהב, נשיקות. אני רוצה לאחל חג פורים שמח לאשל פמיניסטים הנשיא, שיהיה לכם הרבה בריאות, עושר, נחת לכם ולמשפחות. תמשיכו לעשות מה שאתם עושים, תמשיכו להיות חזקים, אוהבים אתכם, שיהיה לכם המון המון בהצלחה לכולם. חג שמח. פורים שמח לכל חניכי אשל הנשיא. אני רוצה לאחל לכם בריאות והצלחה, ושיהיה חג שמח ונשיקות, אוהב המון. אז מה קורה? אני רוצה לאחל פורים שמח לכל הפנמיסטים באשל הנשיא, ולא רק אני, גם ניקי. מה את עושה? מה יש לך? תגידי, נו. יפה. פנימיית אשל הנשיא, שלום, כאן מנור סולומון, ואני רוצה לאחל לכם חג פורים שמח. תשמחו, תהנו ותעשו חיים. אוהב אתכם. איש, מים, רוח, אדמה. חברים, אירוע אבטאר בלגנים, קרחה. קומונה! קומונה 15 אימפריה. לכל משפחת אשל הנשיא, אני מבין שיש פה חגיגה של פורים, אז ממני ומכל משפחת החדשות, שיהיה לכם חג פורים שמח, תהנו. אל תשכחו את המסכה. אוהב אתכם. ביי ביי. פורים שמח לכל חניכי של הנשיא. תעשו הרבה כיף, הרבה חיים. תהנו מכל פורים ופורים. ותנו בראש אחלה פורים. הילדים מפנימיית השלום, הנערים, אנחנו אורי ובן מהחדשות, רוצים לאחל לכם חג שמח, תהנו, תבלו, הרבה ממתקים, נכון? מותר מלא, ממתקים? מלא, משלוחי מנות, אוזני המן, אוזני המן, מלא, שמעתם שוקולד, מלא שוקולד, נפצים, נפצים, אבל בזהירות, בזהירות, בזהירות. חברים, שיהיה לכם המון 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 שמחה ובריאות וחג פורים שמח. ביי. מה העניינים לכל החניכים של אשל הנשיא? כאן אלי פרץ האולטרס, אני רוצה לאחל לכם חג פורים שמח, שלא נדע עוד מקורונה, שתחגגו, תהנו, שנחזור לשגרה במהרה, אוהב אתכם מלא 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 מלא, ומלא מוזיקה טובה, אני אפגיש בהופעות. לפנימיית אשל הנשיא, כאן פיטר פלצ'יק, אלוף אירופה. זכיתי כרגע במדליית כסף, בגרנדסלאם, בתל אביב, לצערי לא זהב, שנה הבאה. אני רוצה לאחל לכם חג שמח על פורים. לכל ילדי וילדות פנימיית אשל הנשיא, מאחל לכם פורים שמח, פורים מאושר, תחגגו, תהנו ותבלו. לכל ילדות וילדי פנימיית אשל הנשיא, אני רוצה לאחל לכם פורים שמח, תהנו, תחגגו ותשמרו על עצמם. פורים שמח לחניכי פנימיית אשל הנשיא, בברכת סבתא חיה מתה מעידן סגיב, מבצע סבתא, קומונה 15 אימפריה. שלום לכל החניכים בכפר הנוער אשל הנשיא. חברים, אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם חג פורים שמח. נכון, זה לא כמו פעם, אבל בואו ננסה ליהנות, לפחות להיות ביחד. אני אוהב אתכם, חג שמח, להתראות. שלום לכולם, כל החניכים בפנימיית אשל הנשיא, אני מאחל לכם מפה חג שמח ופורים שמח ומבדח, שמרו על מורל גבוה, תחייכו, תהנו, לא לשכוח לשמור על מרחק אחד מהשני, והצלחה ובריאות לכולם. כל החניכים והחניכות מפנימיית אשל הנשיא, פורים שמח, תשמחו, תחגגו, תשמרו על עצמכם ותעשו טוב לעצמכם ולסביבה. חג שמח. חג פורים שמח לכל הפמיניסטים באשל הנשיא. תעשו חיים, אוהב אתכם. חג פורים שמח לכל הפנימיסטים אשל הנשיא. תעשו חיים, אוהב אתכם.